בוקר טוב חביבי, בוקר טוב טל, אנחנו עכשיו נשוחח איתך דקה, מה קורה בוקר טוב? טוב, אנחנו נתחיל כאן איזה סיבוב כאן בדיונה של יבנה, זה הגן שעשועים למבוגרים איך שאומרים, ניכנס, נוזיז טיפת הגוף ונתחיל לנסוע לכיוון הים, מהים ניכנס טיפה לדיונות, נטייל בדיונות, נעשה שבילים תוך כדי, יאללה, יהיה מעניין. מעניין מאוד. אחלה יום חביבי. יאללה. אתם רואים חבר'ה, מעניין, בטוח היום, בטוח. וואלה חביבי, עד עכשיו אתה מה זה בסדר, מצוין אחי. לא? תקשיב, לא אבק, לא זובי אחי, ונוסעים. אחרי שלושה שבועות אחי שבכלל לא רכבתי, אחלה תרפיה להתחלה. למה שלא נעלה? אם הוא עלה את הדיון הראשונה שהתחלנו בזוב, הוא לא יסע כל. עוד פעם אבן, עולה לזרוק על האבנים הבחור שקדם.
כן, כן, כן. הוא חושב שהוא דולפין, אחי. אחי, הוא רואה מים, כאילו איזה דם. כן, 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 כן. זה בחור מסוכן. אחי, תודה, תודה, תודה. אתה בסדר? מצוין, אחי, יותר מבסדר. שמע, יש פה זלזול ברגשות, אחי.
עוד אבן, חבר'ה, עוד אבן. הוא לא ירגע הבחור הזה. את הילדים לאכול מלאבי? כן. חייב להגיד לך מסלול, חבל על הזמן, באמת. כן? כן, כן, אחי, כן.
volim to rago kapara, manja se. האמת וגם קצף תודה רבה קטלני ביותר אחי עייפים ומאושרים תודה רבה באמת ומרוצים והכל ביחד חביבי תודה רבה מה קרה לך? מה קרה? אחלה טיול שבטירים. עצרנו בתחנת דלק? איפה? יש תחנת דלק? בדלק. יאללה. כן. יאללה. סבבה.